טוב, אני שמחה מאוד לראות את כולכם היום. הערב... חנה? התחלנו. הערב התכנסנו לכבוד לוחמת מיוחדת, אמיצה, מוכשרת, בעלת לב רחב, שהתלאות הרבות שעברה בחייה לא השפיעו עליה. תמיד היא במצב רוח טוב, ונמצאת בעשייה וביצירה. חלק קטן מהיצירות שלה אתם רואים על קירות אולם זה. חנה גילתה את הנטייה לאומנות בדרך המקרה, אך מרגע שהתחילה, לא הפסיקה. במשך 4 שנים יצרה עשרות רבות של עבודות. חנה הרמוני נולדה בקלן בגרמניה, ועלתה לארץ כילדה עם משפחתה. התגייסה ללח"י בגיל 17.5, עזבה את ביתה והפכה ללוחמת במחתרת משנת 43 ועד קום המדינה. היא הדביקה כרוזים, ערכה תצפיות, העבירה מזון, נשק, פעם בחנוכה האחרון היא סיפרה לנו איך היא העבירה אקדח וכמעט תפסו אותה. השתתפה בפעולת פיצוץ גשר הנעמן, פעולת בתי המלאכה ועוד פעולות שאנחנו לא נזכיר היום. חנה הוציאה 2 ספרי שירה, רגעים מתוך הערימה ועוד רגעים מתוך הערימה, ספר ברכות שנקרא אל תאחר לומר אוהב, ועוד ספר שאני מאוד אוהבת שנקרא את מחכה לאליהו, ספר מקסים שמספר על תולדותיה במחתרת. אני רוצה קצת על העבודות לספר לכם, אתם יכולים גם לראות מסביבכם. עבודותיה של חנה הן תמונות מחמר, מחומר או חמר, או גם וגם, חומר. הן מתאפיינות בצבעונות ובאסתטיקה, הן לקוחות מעולם הדמיון. כל אחד יכול למצוא בהם משהו אחר. האלמנט הבולט בעבודתה הוא השימוש בחומר, עיבודו למשטחים דקים ומשחק בין הממדים השונים. אתם רואים שיש לנו מרחב, בעצם כמה ממדים, הציור לא שטוח, בגלל שזה קרמיקה. נכון, נכון, בגלל שהיא רבת ממדים, ממש. חנה סיפרה לי שהחומר והמשחק בו יצרו מעצמם את היצירה, כאילו הציור נברא, העבודה נבראה מעצמו. יש בעבודות האלה עולם של ניגודים, שטוח ובולט, כהה ובהיר, חלק ומחוספס, נסתר וגלוי, טוב ורע, חלום ומציאות. באמת עולמות שלמים. ישנם מספר נושאים החוזרים בעבודותיה, דמויות אנושיות, בדרך כלל אפשר לראות בהם רגש, דמויות מיתולוגיות, בעלי חיים, טבע ומשפחה. את שאר הנושאים אני מציעה שאתם תגלו בכוחות בעצמכם בסיור בתצוגה. אני רוצה להזמין את מריאן מתיאש, נכדתה של חנה, לשיר את אחד משיריה. השיר הראשון מוקדש לטוביה חן ציון, נכון? או שזה הראשון יהיה? אבל כן, בכלל אנחנו בינואר האחרון נפטר מי שהיה בן זוגה של חנה ב-23 שנים האחרונות, טוביה חן ציון, ובאמת השירים מוקדשים לו. אז בבקשה מריאן, את השיר הראשון. Let me hear the sound of your voice.
יש הרבה סודות, ואומנית שבדרכה רואים הרבה יצירות. בשניהם ברורה לך הדרך. ברור לך מה צריך להיות, את יודעת מה ואיך הדברים צריכים להיות. ואותם את מפרסמת באומנות ובכישרון רב, בספרים שכתבת, בשירים שחיברת, בהספדים, בברכות, וכפי שאנחנו רואים גם בעבודות הציור, הפיסול המגוונות. את מאוד מוכשרת. את עושה זאת בשמחה ובכוונה להצליח. ואת יודעת את הדרך, הדרך המיוחדת היא שלך, וזאת כולם רואים בעבודה וביצירה. אמנם היית חברת מחתרת, אבל דרכך היא לא במחתרת. היצירות שלך נראות ונשארות והן רבות. גם ללחימה וגם להצגת היצירות דרושים ביטחון, אומץ והתמדה, ויש לך אותם בשפע. את בטוחה במה שאת עושה, יש לך את האומץ לעשות, להראות ולומר תמיד את מה שאת חושבת ומתמידה בדרך. תהליכי היצירה הם ארוכים ולעיתים מסובכים ודורשים השקעה של זמן, התמדה וחריצות. ואת זאת את עושה בנועם, בחביבות, בשובבות ובנדיבות. תכונות אלו עברו גם לבנות שלך שאנו נהנים מנוכחותן ומתרומתן, לנכדים ולנכדות שלך, שאנו שומרים על מעשיהם ולנינים ולנינות שלך, הם חרוצים, מוכשרים, יצירתיים ונעימים. חנה, המשיכי בדרכך המשמעותית, שמלווה על ידי המשפחה שלך, ושלופתה על ידי שותפך אהובך, טוביה זיכרונו לברכה, כדי שתהני וכדי שגם אנחנו נהנה. באהבה רבה. אני מזמינה את ימי, ביתה של חנה, לברך. ערב טוב לכולם. כל מיני ישויות מגיחות מן הקירות,
כל מיני ישויות מגיחות מן הקירות בצבעוניות מסחררת. אלו התמונות? או שזו אמא שלי? זה היינו אח. זאת החוויה שלי ושל אחיותיי ממנה. משופעת ביצירתיות, מורכבת, מעוררת את השאלות. זה לא נפסק גם עכשיו בגיל 90. במבט לאחור, כמו במבט על התמונות שפה מסביב, אמא שלי במהדורה שמתחדשת מזמן לזמן ומעניקה לנו מופת של כל מה שצריך לחיים מלאים. אפשר להתבונן פה בתמונות המפוסלות שלה ולחוש את הרעיון ואת הרוח, את ההומור ואת הירור. הכל מבוטע בחושניות של החומר. פתוח ומאיר פנים לכל אחד מכם. אני מקווה שתהנו כמונו. מריאן, שיר נוסף.
חנה הרמוני. בבקשה. התערוכה כאן תוכננה כבר לפני חודשים, כשסדר החיים שלנו השתנה ונהיה רעוע כל הזמן. לא יכולנו אפילו לדעת מה ילד כיום. זו הסיבה שתכננו להציג את תערוכת היצירות שלי, שהוא, טוביה, היה זה שאפשר לי יד חופשית, את הקדשת הזמן ליצירה, את הפתיחות והעידוד שנתן לי. אבל עם כל זה, התערוכה נדחתה. טוביה חולה? לא. הוא לא חולה, אבל מיום ליום הוא הולך ונחלש. הולך וטש, ואין מרפא ואין רפואה. הוא נלחם מלחמת גבורה בעקשנות, לקום לבד מהכורסה וללכת לבד עם ההליכון שלו למיטה. עד היום האחרון שמר על כבוד האדם שבו. יום לפני הוא ישב וחתך עגבנייה וטיבל את הסלט ירקות. הוא לא רצה להפסיק לחיות, אך שעון החיים שלו קבע והקדים. הוא עצם את עיניו לנצח פתאום. לפני שאני ממשיכה לדבר על קצת על העבודות, אז מותר לי, האם מותר לי לבקש מן הקהל, אשר רבים מאוד מהם אהבו והעריכו את טוביה, ונעמוד דקה דומיה לזכרו. זאת אומרת, את העבודות הציור הקרמי, הוא בא לי בגיל די מבוגר, זאת אומרת מבוגר למדי, מבלי שידעתי אי פעם שאני יכולה לעסוק בכלל בחומר. אני פשוט לא נקשרתי בזה. אבל באחד הימים, כשהבת שלי הייתה באוסטרליה, ואני נסעתי לבקר אותה, אז היא אמרה לי, אמא, תבואי, יש לי חברה שהיא עוסקת בקרמיקה, ויש לה, היא עושה דברים נהדרים, תבואי, תראי, רק בשביל לעבור את הזמן ולהראות לי משהו בסביבה. ואני נכנסת לשם, והיא באמת עשתה עבודות עצומות עם פסנתר, היא ממש כמו פסנתר גדול או כינור ענק, והיא עשתה הכל מקרמיקה. אני ישבתי, נתנו לי קצת חומר ואני עשיתי משהו, ובאותו זמן צלצלו לי מהארץ ואמרו שאחד החברים שלנו נפטר.
זה היה צבי פרונין. ואני נורא נצערתי על זה, ועשיתי דמות שמבטאת את, את העצב, את, את המסכנות הזאת. ויצא, יצא משהו. ונהניתי מהעבודה. ואז אמרתי לעצמי, אם אני אגיע הביתה, כשאני אגיע הביתה, אם אני אמצא איזה חוק קרוב לקרמיקה, אז אני אלך ואני ארשם. וכנראה שזה היה, אני לא יודעת, אני לא דתית, אבל זה היה אצבע אלוהים, שכנראה, מפני שמצאנו, בתיבת הדואר, מצאנו הודעה על, על קיום של חוג לקרמיקה ושלוש דקות מהבית שלי. זה כבר, איך להגיד, זה הראה לי שאני באמת חייבת לעשות את זה. ואני באתי לשם, וככה, אבל לא רציתי לעשות כלים, זה לא עניין אותי, ולא פסלים. והתחלתי פשוט לשחק עם, עם החומר, וזה מה שנוצר. אבל איך להגיד, עבדתי 4 שנים, כל שבוע, כל שבוע, כמה שעות טובות, ויצאו כל כך הרבה, כל כך הרבה פתרונות הצלחתי לעשות, שאיך להגיד, כבר הייתי מוכרחה להפסיק מפני שמילאתי את הבית, כבר לא היה לי איפה לשים, אפילו על בסלון, על השולחן, הייתה כבר ערימה ענקית, שכבר אי אפשר היה לשים שום דבר. חשבתי, אסור לי לעשות את זה לבן זוג שלי, שככה אני אקלקל את הבית, והפסקתי מהיום למחר, כעבור 4 שנים. אבל בכל זאת היה לי יחס אל העבודות האלה, ונתתי למסגר אותם ולשמור עליהם, ואני שמחה עד היום הזה שעשיתי את זה, מפני שמה שיותר הם היו אצלי בבית, יותר אהבתי אותם. אז זהו, זה היה, זו ההיסטוריה של התחלת העבודה, ובלי שום חינוך, חינוך אומנותי אחר של, של קרמיקה או של ציור לא היה לי קודם. וזה מה שאתם רואים פה, זה חלק מהעבודות שיש, נקווה, כן. אולי בהזדמנות, כשתבוא שנה, שתהיינה אולי תערוכות אחרות פה, אולי נעשה עוד פעם מההמשך. תודה רבה לכם שבאתם לראות את זה. אני מאוד שמחה לראות את הקהל שבא, מפני שזה באמת קהל של, של איך להגיד, של מסגרת החיים שלי בכלל, מכל המקומות שבאו, ואני מודה לכולם שבאו. תודה. מריאן, בבקשה. עכשיו זה שוב נעלם לנו. לא, אבל איך... Thank you.
ענת יש, עוד פעם כפיים, אנחנו נעשה לך עוד מעט כי אנחנו כבר מחלקים את כוסות היין. מכיוון שחג הפסח מתקרב, חג פסח מתקרב אלינו בצעדי ענק, ואנחנו רוצים להרים יחד אתכם כוסית, כי לכבוד חג הפסח, חג הפסח נקרא גם חג האביב, חג של שגשוג, פריחה. גם השנה הגיעו הרבה מאוד מבקרים למוזיאון, היו לנו עד רחוק רבות, ותלמידים רבים. זה חג חירות, וכאן במוזיאון בכל יום אנחנו מספרים על המאבק של הלוחמים והלוחמות על חירות ישראל. השנה, אני כבר רוצה שתפתחו יומנים, אנחנו עורכים חידון בנושא עולי הגרדום, בשיתוף פעולה עם המדרשה הלאומית, נמצאת פה גם שולמית לבנת ונעמה, ואנחנו ממש נרשמו לכם ביומנים ב-18 במאי במוזיאון בית הגדודים באביחי בשעה 3:30, כולכם מוזמנים בשעה 3:30 ב-18 במאי. נותר לי רק לאחל שהתנופה והסגשוג ימשיכו, שנצא מעבדות לחירות בכל התחומים, הכלכלי, הביטחוני, האישי, שנדע לבאר את החמץ מתוכנו ולמצוא את האפיקומן בכל יום מחדש. אני מזמינה את כולם להרים איתי כוסית ומאחלת לכולם חג שמח, חג פסח שמח. בשורות טובות. אם יש עוד מישהו שרוצה להגיד משהו לחנה, לברך, אנחנו זאת ההזדמנות. ואם לא, אנחנו נסיים עם חיילים אלמונים. Thank you.
יש ארבע יצירות שאני מוכנה לקחת. בסדר, אני מבטלת, אני אשאיר על הקיר. תראי, אני מהיר, אני עובד, אני מרצה.